אנחנו מיבנה. מאשקלון. תל אביב. ראש פינה. מאופקים. כאן מיבנה. מסכנין. נהריה. מרשפון. מזכרת בתיה. מהוד השרון. ביבנאל. כפר כנא. קיבוץ קטורה. וירושלים. From Washington, D.C. מהודו. לוס אנג'לס. From England. מסין. קוצ'ין. בוליביה. ניו יורק. 5. 5.5. בן 6. 7. אני בן 7. 8. 9 ו4 חודשים. 10. 11 ו13 ימים. 17 וחצי. 18 וחצי. 19. 25. מכירה את המקום הזה במיוחד ממונופול שאני משחקת עם אמא. זה פעם ראשונה שאני כאן ואני לא יודע כמעט כלום. מה להגיד? לא יודעת. הוא יודע מלא דברים. איך מתפתח האפרוח וגם מה קורה לו מתישהו בתוך הביצה. אני מאוד אוהב את המקום הזה. מאוד מאוד גאים במה שקורה פה. היהלום בכתר המדינה, כמו שאומרים. מקום שגאים בו. השם של מכון ויצמן זה על האיש חיים ויצמן שנפטר לפני הרבה זמן. זה מכון גדול מאוד. אכבר מעהד בלדולי. יש הרבה מדענים פה. מן ארקה למעהד. It's one of the leading institutions of its type in the world. אני יודעת שזה מקום של מדע. חוקרים פה כל מיני דברים. כימיה. פיזיקה. גנטיקה. ביוטכנולוגיה. מחשבים. מתמטיקה שימושית. אימונולוגי. חקר זבובים. סרטן. זה מקום אידיאלי להצמחת מדענים. אני לומד פה בחוג מתמטיקה. וזה בסופו של דבר עוזר גם לנו. Very important to Israel, very important to America, and very important to the whole world. לכל בני אדם, לכל האזור.